עכשיו, נמצאים שבוע, אפילו פחות משבוע לפני ראש השנה. שישה ימים נשאר. תמיד בראש השנה, היצר הרע נותן לנו להכנס בדברים הלא כל כך חשובים. אני לא אומר שהם דברים לא חשובים, אבל הלא כל כך חשובים. יש לנו את הסימנים, לאכול רימון, תפוח דבש, וכל הדברים הנחמדים, ושנה טובה, וזה, וכל הדברים האלה. איך מישהו פעם אמר לי שהם אוכלים בבית, הם מקפידים לאכול את כל הסימנים, הם מוסיפים עוד כל מיני סוגים של סימנים. אוכלים בשר, כדי שיתבשרו בשורות טובות, ואוכלים קשיו, שלא יהיה להם קושיות בגמרא, וכל מיני דברים, כל מיני רעיונות, מקפידים מאוד בזה, כל הכבוד, זה יפה. אבל אסור לשכוח, יש את הדברים העיקריים ויש את הדברים התפילים. פעם היה אחד שבא לרב, אמר לו שהוא צריך לקבל תיקון של תשובה. הוא עשה איזה חטא ורוצה תיקון של תשובה. הוא אמר, מה חטאת? מה החטא שעשית? אז הוא אומר לו, כי התחלתי סעודה ולא עשיתי מים אחרונים. מים אחרונים בסוף הסעודה לא עשיתי. אמר לו, לא כזה עברה גדולה, אבל למה לא עשית מים אחרונים? אז הוא אמר לו, כי לא עשיתי מים ראשונים, לא עשיתי נטילת ידיים לפני כן. אז איך אני אעשה מים אחרונים ולא עשיתי מים ראשונים? לא עשית מים ראשונים? למה לא עשית מים? למה לא עשית ידיים? אמר לו, כי אכלתי במסעדה של גויים, היה שם בכתפות, בכלל נטלה לי טול ידיים, אז לא עשיתי נטילת ידיים. אמר לו, מסעדה של גויים, למה אתה אוכל מסעדה של גויים? אז אמר לו, כי זה היה יום כיפור, כל המסעדות של ילדים היו סגורות. אז הוא מדבר על המים האחרונים שהוא לא נטל, והוא בכלל נמצא רחוק, רחוק, רחוק. אז צריך לדעת מה העיקר ומה הטפל. אז מה העיקר של ראש השנה? אני רוצה שני נקודות, נראה מה שנספיק לדבר, מה זה העיקר של ראש השנה? בדבר אחד כולם יודעים, בטח דיברו איתכם על זה הרבה, ראש השנה זה היום של ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. יום ההמלכה, אנחנו כל הזמן עוברים בתפילה, נזכרים כל הזמן את המלכויות, דיברו לפניי מלכויות, יש לנו גם, אומרים במקום הקל הקדוש, המלך הקדוש, המלך המשפט, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון, קדוש ברוך הוא מלך, מלך, כל השנה אנחנו אומרים אבינו, ואז כל הסרט ימין שהוא אומרים אבינו, מלכנו, מוסיפים את המלך, קדוש ברוך הוא מלך, ממליכים את הקדוש ברוך הוא. מה זה ההמלכה הזאת? מה זה ההמלכה? אתם יודעים, בתורה, רוב המצוות, כמעט כל המצוות בתורה, זה מצוות שיש להן הבנה. יש חוקים בודדים שאין להן שכל. זה חוק שצריך לדעת בלי להבין. אבל רוב המצוות בתורה זה מצוות שצריכים לעשות אותן בהבנה. בהבנה, להבין את הדברים. מה ההבנה של הנושא הזה של להמליך את הקדוש ברוך הוא? אני רוצה קצת לפתוח את הנושא הזה. מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא? מה זה להמליך? אתם יודעים, כשאדם שעושה דבר בלי הבנה, אז הוא חס שלום יכול להגיע לדברים שהוא בכלל לא חשב עליהם. פעם היה איזה אחד, הלך לרופא, אמר לו שבזמן האחרון הוא מרגיש חולשה, וכל הזמן קר לו וזה, מה, הוא רוצה משהו שיעזור לו. אז אמר לו, תשמע, לפני שנתחיל עם תרופות וכל זה, נתחיל תרופת סבתא. כל בוקר, עושים לי, תמלא אמבטיה, מלא המים חמים, אחרי זה תשתה כוס מיץ, ככה גם תתחמם, גם כוס מיץ תפוזים טבעי, סחוט, יש לך גם ויטמין C, תחזק את המערכת החיסונית, הכל יהיה בסדר. תבוא אחרי שבוע, נראה, יסדר לך, לא יסדר לך. אחרי שבוע הוא מגיע אליו, אומר לנו, איך הולך? הוא אומר לו, תשמע, מה שנתת לי זה מאוד קשה. מאוד קשה? הוא אומר, כן, אחרי שאני שותה אמבטיה מלאה מים חמים, לא נשאר לי מקום לכוס מיץ תפוזים כבר לשתות, לא נשאר לי מקום. צריך להבין, כשאומרים, בן אדם צריך להבין מה אומרים. היה אחד שהיה צריך לעשות דיאטה כבר הרבה זמן, ניסה את כל האפשרויות שבעולם ולא הצליח. בקיצור, עד שהוא הגיע לתזונאי אחד, אמר לו, תשמע, יש לי רעיון שלך, אני אתן לך יומיים, תאכל מה שאתה רגיל, מה שאתה רוצה חופשי, ביום השלישי, דלק, זה יומיים כן, יום לא. טוב, תבוא אחרי חודש, נראה מה יקרה. הוא חוזר אליו אחרי חודש, הוא כל אותו מכר, מכר לי, וזה שכיב, אור בעצמות, הוא לא יחסית כדבר. הוא אומר לו, תשמע, זה מאוד קשה, יומיים אני אוכל, יום שלישי כל יום אני מדלק, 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 נהייתי רצה ככה בפעם. אז צריך להבין מה שאומרים, צריך להבין, אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני רוצה שתמליך אותי, אנחנו צריכים להבין מה זה המלכה של הקדוש ברוך הוא. מה זה המלכה? מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא? אז בואו נדבר מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא לכל יהודי באשר הוא, לא משנה באיזה גיל, אני רוצה שתמליך אותי. אני רוצה שתמליך אותי. עכשיו בואו נחשוב. יושבת בת בכיתה, כיתה של 20, 30, 40, היא חושבת לעצמה, רגע, מה הקדוש הוא צריך שאני אמליך אותו? מה? כאילו, מי אני? מה אני? היא בת בתוך 20, וגם אם היא מלכת הכיתה שכולם מכירים אותה ואוהבים אותה והכל, אבל שמתייחסים, מסתכלים אליה לעומת
בכיתות היותר גבוהות, בכלל לא מכירים אותה, ואם נסתכל לבית ספר אחר, אף אחד לא מכיר אפילו את השם שלה. ולעיר אחרת, ולארץ אחרת, מה, סך הכל, יהודי פשוט, יהודיה פשוטה, מה, כשבחור עכשיו רוצה שאנחנו נמליך אותו, מה הוא רוצה בזה, מה הוא רוצה בזה? אתם יודעים איפה רואים את האפסיות של האדם? יש אדם שמסתובב פה, חושב, אני אחראי על כל העולם, אני מנהל את העולם, אני זה, אני זה. מי שטס פעם במטוס, מגיעים לשדה תעופה, ורואים את הטרמינל הגדול, מלא אנשים, מלא עובדים, מלא דיילים, מלא מכוניות, חניון גדול של מכוניות, כל מי שטסים, מטוסים ענקים, ג'אמבויים. נכנסים למטוס, והטייס מתחיל להמריא, הטייס ממריא קצת, ואז כל האנשים שראינו אותם, כל אלה שהלכו, חזרו ורצו וזה, פתאום, לא, לאט לאט, כבר לא רואים. הטייס עולה עוד קצת, גם את המכוניות שראינו כבר לא רואים. עולה עוד קצת, גם את המטוסים הענקיים האלה, גם לא רואים. עוד קצת, גם את הטרמינל הענק, גם אותו לא רואים. הוא עולה ועולה ועולה, ואז מה שרואים למטה, סך הכל קצת, רואים קצת צבעים, קצת כחול, קצת ירוק, כמו שיש דשא, קצת חום. זה מה שרואים מלמעלה. אז אדם מסתובב פה, והוא חושב שהוא מנהל את העולם, אומרים לו, תשמע, 100 מטר, רק אנחנו נמריאים 100 מטר, כבר לא רואים אותך, מה אתה מסתובב? אז הקשבחור רוצה מאיתנו, הפסיקים הקטנים האלה, מה הקשבחור רוצה שאנחנו נמליך אותו? שאנחנו נגיד לקשבחור, הקשבחור אתה מלך, מה יוצא לו מזה? מה הוא מרוויח בזה? ולא רק זה, הקשבחור, אנחנו יודעים, אנחנו גרים בכדור הארץ, נכון? ארץ ישראל, במפה, בגלובוס, זה אפילו לא נקודה אחת קטנה, שום דבר, כלום, שום דבר. זה כדור הארץ. וכדור הארץ הזה הוא סך הכל כוכב אחד מכל מערכת השמש. איך כדור הארץ עומד? על מה הוא עומד? כדור הארץ הרי פעם חשבו, באמת עד היום יש תמונות של זה ביוון, בכל המקומות, הפילוסופיה של פעם, על מה כדור הארץ עומד? בהתחלה חשבו שכדור הארץ עומד על שלוש פינים גדולים כאלה, ועל זה עומד כדור הארץ. אז פעם שהמרצה דיבר על זה שהכדור הארץ עומד על שלוש פילים, אז מישהו שאל, אז אחד מהקהל שאלה אותו, נו, והשלוש פילים על מה עומדים? אז הוא חשב, רגע, הוא חשב, נכון, מה שלוש פילים עומדים? ואז הם מוסיפו שיש איזה צו עוד יותר גדול, שהוא מחזיק את כל השלוש פילים האלה. טוב, אחרי שאלה אותו, רגע, והצו הזה על מה עומד? אז הוא אמר, תשמעי, פרים כוח לשבת. וצווים עד למטה, עד התחתית, עד למטה זה צווים. התחתית זה דבר חשוב. פעם היה זה אחד ש... איזה מסירה, אפשר לשבת גם פה וגם בסירה אליה. אז פעם זה אחד מאתיופי, אחד עצר טרן. אז הוא עצר לו, היה לו מקום, שם אותו בסירה, והוא מתחיל לנסוע אחרי 5 דקות, הוא מסתכל, הוא רואה את האתיופים, נחום כזה, הוא נהיה כולו אדום, זורח, כולו מזיע, כולו אש להבה. והוא לא מכר, הוא אמר, תשמע, אין לך תחתית לסירה, אני רץ לך כל הדרך. תחתית זה דבר חשוב. אז על מה העולם עומד? מה כדור הארץ עומד? על מה עומד? אז חשבו וחשבו וחשבו, אז פעם אמרנו פילים וזה, אז היום על מה כדור הארץ עומד? כולם יודעים שלמדתם שיש כוח משיכה של השמש, יש לה כוח משיכה מאוד גדול, והיא שומרת על כדור הארץ שיהיה תמיד במסלול, וכדור הארץ יש לו את הסיבוב שלו. בקיצור, זה המון המון השפעות, המון כוכבים וגלקסיות בשביל החלב, ואו, מיליארדי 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 כוכבים שמשפיעים על כל החלל וכל מה שנמצא בו, כל היקום הגדול הזה. נו, אז מה, הקדוש ברוך הוא, יש לו את כל הדברים האלה, מה הוא רוצה שאנחנו, הקטנים האלה שבקושי רואים אותנו, שאנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אתה המלך, יופי, מה הוא הרוויח בזה? מה הוא מרוויח בזה? בשביל להבין מה אנחנו מדברים, תחשבו עכשיו, זה משל גס כזה, אבל רחוק מה זה, אבל תחשבו, פיל עכשיו הולך להיות בגן חיות, מגיע לקן של נמלים. הוא אומר לנמלים, תשמעו, אני רוצה שתעמדו לי בשתי שורות, וכשאני עובר באמצע, כולכם תצעקו שאני הפיל, אני המלך. אם לא, אני דורך עליכם, אני הורג את כולכם. מה נגיד לפיל הזה? הפיל הזה צריך גם פסיכולוג וגם וטרינר ביחד, נכון? מה אתה מרוויח בזה? מה אכפת לך? תלך לפילים, תגיד שהפילים יגידו שאתה מלך. נו, אני עוד מבין. מה אתה רוצה מהנמלים האלה, מסכנים? מה אתה רוצה מהם? מה הם מבינים? אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שאנחנו נגיד שהקדוש ברוך הוא מלך? הגמרא מספרת שהיה עבד של בית חשמונאי, קראו לו הורדוס. הורדוס הזה הוא היה עבד של החשמונאים שניצחו את היוונים. אחד מהעבדים שלהם היה הורדוס. והחשמונאים אחרי שהם ניצחו את היוונים, הם היו צריכים להחזיר את המלכות לחשמונאים, הרי היו עם שבט לוי, מתתיה בן יוחנן, כהן גדול, הם היו כהנים, שבט לוי. הם לא היו צריכים להשאיר את המלכות אצלם, הם היו צריכים להחזיר את המלכות למי? לשבט יהודה, הצאצאים של דוד המלך, אבל הם לא עשו את זה, כשהלכו מאוד כעס עליהם. והוא עשה שהורדוס, העבד שלהם, יקום עליהם, והורדוס הרג את כל החשמונאים, לא נשאר
אף אחד מהחשמונאים, אפילו הייתה לי ילדה אחת שנשארה, עלתה לגע, קפצה באמת. ואוקוס הזה תפס את המלכות בזרוע, בצורה של לכבוש את המלכות. ואוקוס הזה היה מאוד פרנואיד, כל הזמן הוא אמר, מה, הוא לא מלך אמיתי, אז כל הזמן הוא רצה ש... מה מדברים עליו, מה מספרים עליו, תמיד היה בודק, מה מדברים, הולך בשקט, מתחבא, מתחפש, שתמיד לראות מה מדברים עליו. עד כדי כך שהגמרא מספרת שמרוב שהוא היה פרנואיד ורצה לראות שהוא לשמוע שהוא מלך, כתוב שהוא לימד כך, כתוב אמר, היונים הרדסאיות, אנחנו קוראים להם תוכים, אז בארץ ישראל לא היה תוכים, הוא איבד תוכים מחוץ לארץ, באזור טרופי, שם אותם בכלובים, בכל הארמון שלו, שהוא אילף אותם, שכל פעם שהוא עובר איך שהתוכים רואים אותו, מה הם צועקים? הורדוס מלך, הורדוס מלך. זה היה, אז ככה זה היה, זה היה לו תסמונת כזאת, שהוא רצה כל הזמן לשמוע מלך, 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 מלך. נו, אז מה אנחנו, תוכים של הקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה שנגיד מלך? כתוב בחז"ל שיש מלאכים. המלאכים שהקדוש ברוך הוא בורא אותם, פעם אחת הם נבראים, כתוב מן ההר דינו, מלאכים של אש, שפעם אחת נבראים, ואומרים לקדוש ברוך הוא, קדוש, קדוש, השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, גומרים את זה, ונשרפים ומתים. אם ככה מה, כתר יתנו לך, המלאכים המונים, זה מה שאנחנו רואים כל הזמן בתפילה. זאת אומרת שיש תפקיד של מלאכים, שהמלאכים נבראים, פעם אחת, זה מה שהתפקיד שלהם, אין להם יותר תפקיד, פעם אחת נבראים, וחוזרים בחזרה לאש. עוד פעם, שבחו ברות המחדש, עוד פעם, יוצר משרתיו בכל יום, ככה כזאת שומרים בתפילה. זה המלאכים האלה. נו, אז שאלה שהוא צריך אותנו, יש לו מלאכים, יש לו את כל הדברים האלה, אנחנו מתקרבים למלאכים, שהוא רוצה שאנחנו נגיד שהקדוש ברוך הוא מלך. מה הוא מרוויח? ועוד דבר, אנחנו באמת מבינים מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. אנחנו, בקושי אנחנו יודעים מי זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו מאמינים כמובן שיש קדוש ברוך הוא, הוא ברא את העולם, הוא היה עובד ויהיה, תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות, כולם, יש ברוך הוא מנים, ברא את העולם, הכל מאמינים, כולם מאמינים בזה. אבל אנחנו לא יודעים באמת מה זה ומי זה הקדוש ברוך הוא, לא, אין לנו חושב. אדם שאומרים לו, יש המלאכה של מלך בשר ודם. זה נורא יפה, הולכים לארמון, יש רחבה גדולה, עומדים שם מלא אנשים, המלך יושב על הכיסא, מגיע האדם הכי מכובד בממלכה, לוקח את הכתר, שם את זה על הראש של המלך, כל החצוצרנים, וכולם צועקים, יחי המלך, זה המלאכה, וכולם שמחים, וכולם שרים, וכולם, זה המלאכה, יפה מאוד. אבל מה אנחנו עכשיו מוליכים את הקדוש ברוך הוא? לוקחים כתר, מה עושים? מוליכים לשופר, זה החצוצרה שלנו, לוקחים שופר, לוקחים לשופר, ואנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, אז מה, כולם צועקים יחי המלך? מה זה המלאכה הזאת? מה הקדוש ברוך הוא רוצה בכל הדברים? מה הקדוש ברוך הוא רוצה בכל הדברים? אנחנו חייבים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה מזכיר לי פעם, היה תלמיד אחד שלא הבין מה רוצים. אתם מכירים את הסיפור של שיהושע כבש את ארץ ישראל, הוא התחיל קודם כל מיריחו, איך הוא כבש את יריחו? החומות של יריחו נפלו, טפו באדמה, הוא כבש את יריחו. אחרי זה העיר הבאה, מה הייתה העיר הבאה? זוכרים? העיר הבאה הייתה העי, מלחמת העי. מה היה במלחמת העי? איך יהושע כבש את העי? יהושע עשה תוכנית כזאת, אם נגיד שזה העיר של העי, פה הפתח, פה השער של העיר, ובלילה לפני המלחמה, יהושע שלח את רוב הצבא שהתחבא שם מאחורי העיר, הם היו האורבים שהם יערבו שם מאחורי הזה, מאחורי העיר, ובבוקר במלחמה חלק קצת קטן מהצבא באו לעיר, כאילו להילחם, והם עשו תוכנית שהם יילחמו 5-10 דקות ויתחילו לברוח, ואנשי העיר יראו שהם בורחים, מה יעשו? יצאו מהעיר וירדפו אחריהם, וככה היה. בינתיים הם רודפים אחריהם, כל ההורים באו מהצד וכבשו את העיר והרגו את כל יושבי העיר, נכון? סיפור יפה. אז המורה לימד את זה בכיתה, ואז תמיד שאל את המורה, אני לא מבין, ממתי היה ליהושע עורבים בצבא, איך הוא ילך עורבים שיהיה לו בצבא? אז המורה אומר לו, לא, זה לא, זה עורבים לא שלו, לא עורבים עם עין. זה עורבים בלי עין. הוא אומר, בלי עין, אז בכלל גם אם לא ראו, אז איך הם בכלל יכולו לעוף, אם הם לא רואים, אז איך יכולים לעוף? הוא אומר לו, לא עורבים שלא כותבים בעין, כותבים באלף. ואתה לא ממשיך. הרי ממתי עורבים יודעים לכתוב באלף, בעין? אמר לו המורה, לא, תבין, העורבים מלשון מערב, מערב, שעושים מערב. אז הוא אמר, עכשיו אני מבין, העורבים היו בצד מערב, וככה זה, המורה כבר לא יכל, אמר לו, כן, העורבים היו בצד מערב, הינשופים היו בצד מזרח, ואחרי זה באו החסידות, אני מה לעשות? צריך להבין, אנחנו צריכים להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. כל תלמיד ותלמידה יודעים מה המורה רוצה ממנה. אם התלמיד לא יודע מה המורה רוצה, או מה המורה רוצה, אז מה, אתם יודעים מה המורים רוצים מהתלמידים? זה תמיד לך סיכם את זה בכמה שורות מאוד יפות. הוא אמר שהמורים רוצים שנקום בבוקר מוקדם כמו נמרים.
לסחוב את הילדים כמו חמורים, נדאר במהירות לבית ספר כמו סוסים, נשב בשקט בשיעורים כמו דגים, רק בהפסקות נקרקר כמו תרנגולים, ובשיעורי יהדות נמריא כמו נשרים, ונעתיק מהלוח כמו קופים, ונעשה שיעורי בית בחריצות כמו נמלים. ועד אחרי זה שעוד יש קצת רעש, אז מה המורה צועקת, מה זה פה גן חיות? אז כל תלמיד תלמידה יודעים מה רוצים מהם, אבל מה הקשבחו, מה הקשבחו רוצה מאיתנו? מה זה ההמלכה? פה אני רוצה לגלות לכם את הסוד, וחז"ל גילו לנו את הסוד של ההמלכה של הקדוש ברוך הוא במילה אחת. תראו מה זה במילה אחת, חז"ל גילו לנו מה הסוד של ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. אמרו חז"ל, שאומר הקדוש ברוך הוא לישראל, אמרו לפניי מלכויות, זו המצווה של ראש השנה, כדי שתמליכוני, אבל עוד מילה אחת, כדי שתמליכוני עליכם. עליכם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנחנו נמליך אותו ונגיד שהוא מלך. אנחנו לא נמלים ולא דוקים ולזה יש לו מלאכים, הוא לא צריך אותנו, ואנחנו גם לא מבינים מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנמליך אותו עלינו. מה זאת אומרת להמליך אותו עלינו? עלינו, על עצמנו, על המעשים שלנו. מה זאת אומרת? מלך, יש למלך, יש לו הרבה סממנים, יש הרבה דברים שמראים שיש מלך. למשל, למלך יש דגל מסוים, כל ממלכה יש לה את הדגל שלה. כל ממלכה יש לה את הצבא שלה, כיבושות, כל הדברים הבסיסיים של המלכות. לכל ממלכה יש חותם, יש חותם של הממלכה, יש צווים, יש ניסים. מה כל התפקידים, מה כל הדברים האלה? כל הדברים האלה מראים שאם עכשיו, יש פה עכשיו איזה ארמון של המלך, הוא יודע אם המלך גר שם. עכשיו, אבל יש פה רחוב, יש עיר אחרת. מי אומר שהעיר הזאת שייכת למלך? מי אמר שהעיר הזאת שייכת למלכות הזאת? איך יודעים? אז קודם כל יודעים שבשער העיר מה יש? קודם כל יש דגל. יש דגל, יש את הסמל של המלך, יש את החיילים של המלך שמסתובבים, פטרילים עם התלבושת של המלך, נכון? יש מיסים, יש ארנונה, עם חותמת של המלך, אתה צריך לשלם מיסים, יש צווים. ככה יודעים, העיר הזאת קשורה למלך. אבל מה, יש חס ושלום עיר שמורדת במלך, מה עושים דבר ראשון? כל הדגלים של המלך מה עושים? מוציאים, שמים דגלים חדשים, נכון? כל החיילים של המלך הורגים, לוקחים בשבי, נכון? כל המיסים של המלך לא משלמים, זה עיר שמה שאין לה מלך. אבל עיר שיש לה מלך, זאת אומרת שיש את כל הסממנים של המלך. שהקדוש ברוך הוא רוצה שנמליך אותו, הוא לא רוצה שנגיד שהוא מלך, זה לא יעזור לנו, הוא לא צריך את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנמליך אותו על עצמנו, שאנחנו נראה שיש לנו מלך, שאנחנו נלך ברחוב ויגידו, תראה, זה לא סתם אדם רגיל, זה אדם שיש לו מלך, תראה איך הוא הולך, תראה איך הוא מדבר, תראה איך הוא מתנהג. אז אנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא על המעשים שלנו, על הדברים שלנו, כתוב בהלכה הראשונה בשולחן ערוך. שיוויתי השם לנגדי תמיד. זה פסוק בתהילים, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אומר השולחן ערוך, זה כלל גדול במעלות, זה כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים אשר הולכים לפני האלוקים. מה זאת אומרת? שאדם צדיק שהולך לפני האלוקים, אז יש לו תמיד שיוויתי השם לנגדי תמיד. יש לו כביכול את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. ואז כל מעשה שהוא עושה, שהוא בא לעשות, הוא רגע, הוא חושב, רגע. עכשיו אני עומד לפניי מעשה, לעשות אותו או לא לעשות אותו. אם אני אעשה אותו, הקדוש ברוך הוא ישמח? הקדוש ברוך הוא יאהב את מה שאני עושה? המלך, זה יעשה טוב למלך? זה יועיל למלך? זה יוסיף למלך? או שחס ושלום להפך? זה שיוויתי השם לנגדי תמיד. שאדם יש לו מלך, שאדם הוא לא עושה דברים מעצמו בלי לחשוב. לא, יש לי מלך, אני כולם רואים, הנה אני מתנהג כמו אדם שיש לי מלך. לא בהפקרות. אבל מה היצר הרע? מה התפקיד של היצר הרע? היצר אומר לך, עזוב, מה אכפת לך, מלך, לא מלך, תהנה, מה, בשביל מה צריך לשלם מיסים למלך? בשביל מה אתה צריך עכשיו ללכת עם הדגל של המלך? עזוב אותך, זה קשה, זה, תהנה מהחיים. פעם המשלתי את היצר הרע לסיפור, פעם היה איזה בחור אחד, התעלס, ורצה שסבתא שלו, אלו סבתא מאוד נחמדה, היא מאוד קשר טוב איתה, היה פעם כמה זמן, הולך אליה, בשל איתה ביחד, עשית לה איזו ארוחה טובה. אז הוא רצה פעם אחת להראות, בפעם הראשונה הוא רצה להראות לסבתא שלו את הארוסה שלו, או הפוך, הוא רצה להראות את הארוסת הסבתא, לא אכפת. בקיצור, אז הוא קרא עם הסבתא יום אחד, הוא הגיע עם ארוסתו לבית של הסבתא. יפה מאוד. הגיעו לבית של הסבתא, והסבתא אומרת, יאללה, בואו נכין ביחד ארוחת ערב טובה ככה, והסבתא קשה לה, לא מכינה לבד. בואו נכין, והבחור אומר, בואו נכין. עכשיו מסכנה, קלה, הייתה לי. את המרעבה, כל הדרך, וזה חשבה שכבר האוכל יהיה מוכן, אני לא יודע שצריך עכשיו להכין לו את האוכל. בקיצור, אז מה היא עשתה? היה בסלון, היה צלוחית עם בוטנים. רימה של בוטנים. וכל פעם היא הייתה ככה באה מתגנבת, אוכלת איזה בוטן שתיים, וחוזרת למטבח לעזור להם. ככה עוד פעם, ככה חיסלה את כל הבוטנים.
ישבו אכלו ארוחת ערב, בסוף הערב הם הלכו לסלון. אז פתאום הסבתא מסתכלת, היא רואה את הצלחית של הבוגנים, ריקה, מסתכלת על הקלה, כאילו מה... היא אומרת לה, נורסת, אומרת לה, תשמעי סבתא לי, אני ממש מצטערת שחיסלתי לך את כל הבוטים, אבל הייתי מאוד רעבה, לא יאכלתי לך. היא אמרה לה, אל תתגיד, מידע, אני לא אמרה, אני קונה את הבוטים האלה בדרך כלל מצופים שוחד. אבל קשה לי ללעוז, אין לי שיניים. אז אני רק מוצא את השוחד למחזירה את הבוטים. אז לא נורא שחד, אה? זה יצר הרע, יצר לא תאכל, תהנה, אבל זה מגעיל. אה, זה מגעיל, אנחנו לא... אה, מה זה, ומה זה, מה זה כן, אדם שכן יש לו מלך? מה זה אדם שכן יש לו מלך? אני אספר סיפור אחר. פעם היו שני אחים, רובן ושימון. אחד היה לארג' נחמד, ואחד היה קמצן. והם עשו הסכם שפעם וזה קופץ את זה לאכול, זה קופץ את זה לאכול. ורובן הלארג' היו באים לאכול, איזה אוכל, סעודה שלמה המלך גישתו. הולכים לקמצן הזה, לשימון, מה זה ככה בקטנה? בקיצור יום אחד שימון שואל את האחיין שלו, הבן של רובן, תגיד, איך אתם אוהבים לבוא אלינו לאכול? האחיין הקטן אומר לו, בטח, אבא, כל פעם אחרי שאנחנו יוצאים אצלכם מהבית, אבא ואמא אומרים, בואו נלך לאכול במסעדה. אה? אז לפעמים נכון, שיש מלך, אז קצת אוכלים זה, אבל בסוף, בסוף, בסוף נהנים. אני לא, עכשיו לא מדבר על העולם הבא, אני מדבר בעולם הזה, בסוף נהנים, מי שחי בצורה שיש לו מלך, בסוף הוא נהנה. זה שיוויתי השם לנגדי תמיד. צריך באמת להרגיש שיש לנו מלך, לדעת שיש לנו מלך. זה המטרה שלנו בחיים. והיצר הרע מנסה כל הזמן להשכיח מאיתנו, להשכיח, זה הכוח של ההרגל, יש כוח של הרגל, שאדם מתרגל. מה זה מתרגל? אדם מתרגל לחיות שהוא מסתדר, אני מסתדר, יש הקדוש ברוך הוא בעולם, נכון, יש הקדוש ברוך הוא, אבל בסדר, ואני שוכח אותו, ואני עושה מה שאני רוצה, ואני מסתכל מה שאני מסתכל, ושומע מה שאני שומע, ומדבר מה שאני מדבר, ורואה מה ש... וכן הלאה וכן הלאה. כוח של ההרגל, מתרגלים. התפקיד שלנו בראש השנה זה לתת ברקס לכל המערכת הזאת. אין להפסיק עם ההרגל, יש מלך לעולם. אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, יש מלך, תראה לקדוש ברוך הוא שיש, שאתה הבן של מלך, אתה בעליון של המלך. תראה לו איך הבן של מלך מדבר ברחוב, איך הבן של מלך מתלבש ברחוב, איך הוא מסתובב, עם מי הוא מסתובב, איפה הוא מסתובב. זה הדברים שהמלך רוצה לראות, שהמלך רוצה לראות שאתה קשור אליי. הנה אתה, אז אנחנו לא יכולים ללכת עם דגל, שכתוב עליו י' כ' ו', להגיד אנחנו זה של שבחרו המלך שלנו. זה לא מה שמישהו מבקש. מה שמישהו מבקש? אבל שיראו, שכל אחד שיסתכל, יראה, כן, זה, הנה, הבת הזאת יש לה מלך, היא בת של המלך. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ונצא מכל ההרגלים האלה, לצאת מההרגלים, אנחנו התרגלנו, צריך לצאת מההרגלים האלה. אתם יודעים, ההרגלים זה דבר לא טוב. פעם היה זה אחד שעברו בספינה שעברה ליד איזה אי בודד, פתאום רואים שם איזה מישהו מנפנף להם, בקיצור, התקדמו, רואים איזה בן אדם אחד, בלי יד, במקום יד יש לו קרס כזאת, בלי רגל, במקום רגל יש לו רגל תותבת, ובלי עין יש לו רטייה כזאת בעין. חצי בן אדם, בלי עין, בלי יד, בלי רגל. אמרו לו, מה זה, מה קרה לך? הוא אומר, אל תשאל אותך, אני הייתי עם סביבה אחורה של הספינה, ופעם אחת היה רוח סערה, והתורן של הספינה, כל הספינה התפרקה לגמרי, היה החבל של התורן הגדול, נקח לי ככה מסביב ליד, נמתח, נתלש לי היד. טוב, בסדר, מה קרה לך לרגל? הוא אומר, אז היינו באמצע בלב ים, רציתי לשחות לעיר, בדרך תפס אותי כריש, בא, נתן לי משיכה, ביס אחד, הופ, הוריד לי את הרגל, גם לי רגל. אמרו לו, טוב, בלי רגל, בלי יד, מה עם העין? הוא אומר, לא, העין זה סתם פדיחה. זה פשוט היה היום הראשון שלי עם הקרס, ושכחתי שאני עם הקרס, אז היה לי מגרד בעין, אז גרדתי עם העין. זה ההרגלים, צריך להיזהר, לדעת שמה? שיש לנו, ההרגלים שלנו, ההרגלים שלנו לשנות את ההרגלים, ההרגלים האלה זה הרגלים שהיצר הרע נותן לנו להיות בהרגל, לשנות את ההרגלים, לצאת מההרגלים, לחשוב, לא להיות בהרגלים, לדעת שיש לנו מלך. זה דבר ראשון שיש לנו בראש השנה, זה דבר ראשון. דבר שני שיש לנו בראש השנה, אז כולם יודעים שראש השנה הוא חוץ מזה שהוא יום המלאכה לקדוש ברוך הוא, הוא גם יום הדין, יום הדין, יום שכולם באים לפניו כבני מרון, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולם. שלוחו דן את כל העולם, כולו, כל העולם בא לפניו לדין, כל אחד שלוחו בודק, מה עשית כל השנה, בוא נראה מה התקדמת. עכשיו, שאני יודע שכל אדם שיש לו דין, יש לו משפט, מה הוא עושה לפני המשפט? מה עושים לפני המשפט? כל הזמן לחוצים, לחוצים, נכון, עושים ציפורניים, מבקשים עוד מעזרה, נגמר הציפורניים, מבקשים, חברה ליד, קצת נקסות ציפורניים.
לחוצים, נכון? לחוצים ועצובים אתם יודעים, בהלכה כתוב שבראש השנה שזה יום הדין, עם ישראל, איך צריך עם ישראל להתנהג? כתוב בהלכה שעם ישראל חייבים להתרחץ לפניכם, להסתפר, ללבוש את הבגדים הכי יפים. אוכלים בראש השנה, שותים בראש השנה, צריך לאכול, זה לא יום כיפור שצמים. יושבים, אוכלים, נהנים, הכל גם מתפללים, נכון? אבל עושים גם את כל הדברים האלה. נשאלת השאלה, איפה הפחד מהמשפט? אם זה יום של משפט, אתה צריך לפחד. לפני שבועיים אשתי קיבלה, דפקו בדלת, ונתנו לה, שוטר דפק בדלת, נתן לה מכתב הזמנה למשפט, בשבילי, אשתי כמעט התעלפה מפחד. לא הבינה מה זה. זה משהו, זה סיפור של משהו תעבורתי של כנראה מצלמת מהירות, לא יודע מה זה היה. הגיע דוח לבית משפט. זה מפחיד שאתה כמעט התעלפה. אז אנחנו עכשיו יש לנו משפט, במקום לפחד ולבכות וזה, מה אנחנו עושים? אוכלים, שותים, שמחים, נהנים, איפה כל הפחד מהמשפט? אז אומר הטור בהלכה, הוא אומר כי אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו. זה נכון, יום של משפט זה יום מפחיד. יום של פחד, לפחד, מה יודע מה יהיה במשפט, לא יודע. אבל אנחנו כל כך בטוחים שיהיה לנו נס, שאנחנו שמחים ואוכלים ושותים ומסתפרים והכל בסדר. ופה אנחנו צריכים להבין. מה זה שאנחנו בטוחים שיהיה לנו נס? מי עובד במשרד הביטחון שאנחנו בטוחים שיהיה לנו נס? למה אנחנו בטוחים שיהיה לנו נס? בוא נחשוב רגע. הקדוש ברוך הוא נתן לנו עיניים. עיניים זה המצלמות הכי משוכללות בעולם. אין דבר כזה, המצלמה הכי, זה לא מגיע לרבע אחוז שמה שעין יכולה לעשות. מצלמה, חבל על הזמן. אומר לשפוט אותך שני עיניים. מה עשית איתה? כל השנה הזאת, איפה תהיית עם העיניים? מה ראית? עשית דברים שאני רוצה שתראה, דברים שאני לא רוצה שתראה. שכל אחד יבדוק את עצמו, לא בטוח שהוא בסדר עם העיניים. אני שפוט אותה לבן אדם אוזניים. ברוך השם, אוזניים סימטריות, יפות, מסודר. אתם יודעים, פעם היה אחד שבא לרופא עם שני תחפושות גדולות ככה על האוזניים, ואומר לו, מה קרה? אומר לו, תשמע, יש לי שני אוזניים, אחת גדולה ואחת קטנה. טוב, בוא נראה, בוא נבדוק. אומר לו, אני אראה לך, אבל בני שלא תצחק. תבטיח לי שאתה לא צריך גם כל הזמן צוחקים עליי, אל תצחק. טוב, אומר לו, אני דוקטור, אני רופא, אני אף פעם לא צוחק על אנשים. טוב. בקיצור, אז הוא מוריד את התחבושת אחת, פתאום נופל שיעור ככה איזה תנוך כזה גדול, כמו איזה סטייק כזה גדול, והרופא נקרע מצחוק. אז הוא אומר לו, מה, ככה אתה צוחק עליי? ככה אתה צוחק על האוזן הקטנה, אתה גדולה בכלל, אני לא אראה לך. אז הקשורות לנו אוזניים מסודרות, סימטריות, הכל בסדר. מה שמעת באוזניים האלה? מה שמענו באוזניים האלה? אז איך אנחנו בטוחים שהוא יעשה לנו נס? כשהוא חותה לנו פה, מה דיברנו? מה השתמשנו בפה הזה? השתמשנו לדברים טובים, דיברנו לשון הרע, ירדנו על החברות, מה עשינו בפה הזה? מה כשהוא נתן לנו פה? אז איך אנחנו בטוחים שיעשה לנו, כשהוא חותה לנו מוח? לחשוב, ליצור, לעשות דברים. מה עשינו עם המוח הזה? אתם יודעים, יש כאלה, פעם עשו בדיקה לשלושה קורדים. פתחו להם את המוח, רצו לבדוק מה יש לקורדים במוח. אז פתחו את המוח של הראשון, אתם יודעים מה גילו? המוח של ראשון גילו גוש של אדמה כזה, יפה כאן, מסודר, אדמה, טוב, עברו לשני, גילו שהמוח שלו עדיין עטוף בשקית, הוא עדיין לא השתמש בו אפילו פעם אחת, עדיין השקית עליו. פתחו את המוח של השלישי, מה ראו? ראו חוט אחד כזה, דק. אמרו, וואי, מעניין מה זה החוט הזה, לקחו מספריים בזהירות, גזרו את החוט, נפלו שני האוזניים. אז יש לנו מוח, יש לנו הרבה מוח, מה אנחנו עושים עם המוח הזה? מה עשינו עם המוח הזה, נחשוב, מה השתמשנו במוח הזה? אז איך אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו נס? איך אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו נס? למה אנחנו בטוחים? אתם יודעים מה התשובה? אספר לכם סיפור, משל, לא יודע אם היה או לא היה, יכול להיות. פעם היו קבוצה, חמישה חבר'ה שהחליטו לשדוד בנק. לשדוד בנק זה עבירה חמורה מאוד, זה מאסר עולם. החליטו לשדוד בנק, שוד, נשק חם, זה לא פשוט. הלכו לבנק, שדדו את הבנק, לקחו את כל הכסף, איימו על ה... כל הבנקאים ברצח, משהו באמת, היום בנורא, אחרי זה עלו לאוטו, נסעו במהירות, עברו רמזורים אדומים, בקיצור, כל העבירות שבעולם שיכול להיות, הם עשו באותו יום. בקיצור, אחרי כמה זמן המשטרה בדקה, צילומים וכל זה, טביעות אצבעות, בסוף עלו על כל החמש חבר'ה. הצליחו לעלות על חמש חבר'ה. טוב, בקיצור, יש להם הזמנה למשפט? הזמנה למשפט. ארבע חבר'ה מהם, רועדים, משקשקים,
כל הזמן, מה הולכים לעשות? הולכים לזכור, ההורים שלהם התערבו, הלכו לזכור את כל העורכי דינים הכי גדולים שיכולים להיות בעולם כדי לצאת מהברוך הזה, לצאת, זה יכול להיות מאסר עולם, כל החיים שלהם הולכים לעבדות. החמישי, אבסורד, אוכל, שותה, יושב, ממשיך, כל מה שהוא היה עושה, ממשיך לעשות אותו דבר. ואף אחד לא מבין, מה קורה איתו? תפסו אותו, שאומרים, תגיד לי, איך אתה לא מפחד? אמר להם, אני לא מפחד, למה? כי השופט, זה אבא שלי. השופט שיושב לבית משפט, שהולך לשפוט אותנו, זה אבא שלי, אני יודע, אבא שלי יעשה לי הכי טוב, אני לא צריך לדאוג, אני לא דואג. זה מה שאומר התורה, אנחנו בטוחים שיעשה לנו נס. למה אנחנו בטוחים שיעשה לנו נס? כי מי יושב שם, נכון? זה מלך שיושב ועושה לנו משפט, אבל לא לשכוח, זה אבינו, שהוא גם מה? שהוא גם מלכנו, אבל הוא אבא שלנו, אבא שלנו עושה את הדברים הכי טובים בשבילנו. אנחנו סומכים על זה שאבא ייתן לנו את הדברים הכי טובים שישפוט אותנו בצורה הכי נכונה והכי הגיונית. זה הבטוחים שיעשה לנו נס. אבל, זה נשמע מבטיח, אבא שלנו יושב בבית משפט, הכל בסדר. אבל שני דברים צריך לזכור. שני דברים צריך לזכור. יש שני דברים, הכל אבא מוכן לוותר על הכל, הכל אבא מוכן לוותר. יש שני דברים שאבא לא מוכן לוותר. מה שני הדברים שאבא לא מוכן לוותר? דבר ראשון, אבא לא מוכן לוותר על זה שמביישים. אבא לא יכול שהבן ילך ברחוב ויבייש אותו, וידבר על אברה ויוציא את כל הלכלוך החוצה ודברים. אבא לא את הדברים האלה. הוא יכול, עשית, הוא אמר לך משהו, לא עשית בסדר, אבל לא מביישים את האבא. אבא שומר, תשמור על הכבוד של האבא, כבוד של המשפחה. כשאדם הולך ומבייש את האבא, אבא מאוד כועס, אבא לא מבטר על כזה דבר. אז דבר ראשון, אבא שלנו יושב בבית משפט, נכון, הכל בסדר, אבא יושב בבית משפט ויעשה לנו הכי טוב. אבל צריך לזכור, מה צריך לזכור? שאנחנו אסור לנו לבייש את האבא. מה זה לבייש? איך מביישים את הקדוש ברוך הוא? לבייש את הקדוש ברוך הוא זה נקרא אבון של חילול השם. מה זה חילול השם? שהשם של, השם של הקדוש ברוך הוא מתחלל. מתחלל, נהיה חולין. מה זה חולין? השם של הקדוש ברוך הוא זה דבר קדוש. ואם אדם מתנהג בצורה לא ראויה, אז השם של הקדוש ברוך הוא מתחלל. אומרים, תראה איזה, תראה את הדתי הזה, תראה את הדתי הזה, תראה איך הם הולכים, תראה איך הם מתנהגים, תראה מה הם מדברים, תראה איך הם מדברים, תראה איך הם מתלבשים, תראה מה הם רואים. אז לעשות עבירה של חילול השם זה דבר שהוא מה? שהוא מבייש את הקדוש ברוך הוא. אז אמנם אבא שלנו יושב בבית משפט והכל יהיה בסדר, אנחנו בטוחים שהוא יעשה לנו נס, אבל צריך לזכור שאנחנו צריכים לקבל על עצמנו משהו, מה לקבל על עצמנו? משהו שאנחנו לא מביישים את הקדוש ברוך הוא. לקבל על עצמנו איזה משהו שאנחנו מחליטים, הנושא הזה לא לבייש את הקדוש ברוך הוא. זה דבר אחד שהקדוש ברוך הוא, שאבא מאוד רוצה. דבר שני שאבא רוצה, מה אבא מאוד רוצה? דבר שני שאבא מאוד רוצה זה אבא מאוד דואג לאחדות המשפחה. אבא תמיד רוצה שכל האחים יהיו בסדר, יחיו בשלום. שהמשפחה תהיה מלוכדת. זה מה שההורים תמיד רוצים, זה מה שבינתיים עושים הרבה, משקיעים הרבה כספים בשביל זה, יוצאים לנופש, עושים טיולים, עושים זה. בשביל מה? בשביל האחדות של המשפחה. אבא רוצה אחדות במשפחה. מה זה עכשיו שאנחנו מדברים על אבא של השמיים? מה הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו? מה זה אחדות? הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה, שאנחנו נדאג אחד לשני, שאנחנו נעזור אחד לשני. שאנחנו נחשוב אחד על השני. פעם היה מנהל אחד שדיבר בבית ספר, כמה חשוב לתת, לעזור וזה, אז היה לו תלמיד אחד אמרו שם, המנהל, אבא שלי זה המשפט מוטו שלו. כל הזמן הוא אומר, צריך תמיד לתת, לתת, לתת לפני שאתה מקבל, לתת לפני שאתה מקבל. המנהל אמר, אולי נביא את האבא הזה פה לבית ספר, שידבר, מה אבא שלך עושה? הוא אומר, אבא שלי מתקרק, כל הזמן לתת לפני שהוא מקבל. לתת לפני שמקבלים. לדעת שאנחנו צריכים לדאוג לשני, לדאוג לשני, לחשוב על השני. פעם היה איזה אלמן אחד טרי, מסכן, אשתו נפטרה. קיצור, אבל הוא מסכן, החיים שלו עם אשתו לא היו אחים. והוא שמח. הוא לא עצוב, הוא שמח. קיצור, הוא יושב בשבעה ולא נעים לו, הוא לא מצליח לבכות, הוא רוצה שיראו שהוא בוכה, משפחה לא נעים, משפחה, אוהבים של אשתו וזה. קיצור, מתקשר לחבר שלו הכי טוב, אומר לו, תשמע, לא נעים לי, אני שבעה ואני לא מצליח לבכות. הוא אומר לו, דמיין שהיא חוזרת, תראה איך אתה מתחיל. אנחנו צריכים לחשוב על השני, לחשוב על השני, לדעת, להרגיש את השני. פעם איזו משפחה אחת, שנפלו עליהם אורחים ככה, בערב שבת. בערב שבת ממש, האמא לא הכינה מספיק, אין אוכל. זה אחד הילדים שלה. אמרה להם, שמעו, אין לי מספיק אוכל. עכשיו שאני אציע, בארוחת שבת, אני אציע את העוף, אז אתם תגידו שאתם, לא רוצים עוף, וככה יישאר העופות לאורחים. בסדר? בסדר. האמא באה בסעודת שבת, מי רוצה עוף? הילדים אומרים, אני שבע, אני מלא, אין לי כוח לזה. טוב, האורחים אכלו את העוף, סבור. אחרי זה בסוף הסעודה, האמא הביאה גלידה. והאמא שאלה, מי רוצה גלידה? כולם צעקו, אני. האמא אמרה, מי שאכל עוף, יקבל גלידה. מי שלא אכל עוף, לא יקבל גלידה.
סתם, לא, זה לא, זה מביטור לא מפסידים, אה? אף פעם מביטור לא מפסידים. פעם היה זה זוג שהתחתנו, והבחור ידע לבשל משהו מיוחד, למד מאמא שלו, אולי זה אותו אחד במצב, אני מקוד. ידע לבשל משהו חבל על הזמן. ואשתו לא הכי, אף פעם לא בשלמית, לא ידע לבשל. קיצור, יום אחד היה לי יום הולדת, ואז אשתו החליטה, תפתיע אותו, חיים, משהו, משהו, תמיד הוא מבשל. עכשיו יום הולדת שלו, מגיע שאני אבשל, שיהיה לו ארוחה ככה טובה, טעימה אחת, באמת, הנה, תשתדלה, ותברן אמא שלה, סבתא שלה, להכין איזה משהו טעים. ניסתה איכשהו בזה, העמידה כמה סירים, וישבה בסלון, וקראה תהילים, שיצא משהו מזה, שיצא משהו על כל שהיה, הכל בסדר. הבעל נכנס, והוא רואה את אשתו קורא תהילים, אשתו לא הרגישה שהוא נכנס, ואז הוא מריח, הריח שיש איזה פיגוע במטבח. הוא הולך למטבח, הוא רואה משהו, סדום והמורה, קיצור, הוא עם המוקלות שלו, סידר, החליף את הסירים, החליף זה, קצת תבלינים, קצת פה, שם, מוסיף שמן, הוסיף זה, הופ! עשה את האוכל כמו שצריך, וחזר בשקט, ועשה את עצמו כאילו נכנס, או, שלום, אשתי, מה שאת אומרת? ואז היא אומרת לו, אל תשאל, היום אחד לך הפתעה, היום אחד לך ארוחה, משהו מיוחד. טוב, קיצור, יושבים, היא מוזקת וזה, והוא באמת יושב, נהנה, הוא מפרגן לה, איזה יופי, איזה אוכל טוב. ואז הוא אומר, היא אומר לה, איך הצלחת לעשות כזה דבר? אז היא אמרה לו, את האמת, זה רק בזכות התפילות שלי. וגם קצת בזכות המעשים הטובים שלי. אז אנחנו צריכים לדאוג, לחשוב על השני, לחשוב על השני, לדאוג לשני. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, כל הזמן לחשוב על השני. אנחנו רוצים שנדע, לספר כאן סיפור מהרב שלמה זלמן אוירבך. אולי שמעתם את הסיפור הזה, אבל כדאי לשמוע אותו עוד עכשיו. פעם באו אליו זוג, הוא היה בירושלים, באו אליו זוג, ויש להם שאלה, שאלה קשה. מה השאלה? נולד להם בן. והבעל רוצה לקרוא לילד אברהם. מה יש באברהם? היא אומרת, זה השם של אבא שלי. אנחנו רגילים במשפחה לקרוא על שם אבא. אני רוצה לקרוא לו אברהם. נו, מה הבעיה? אשתי מתנגדת. למה אשתי לך מתנגדת? והאישה אומרת, הרב, לא נעים, אבל יש לנו בבניין, יש לנו משפחה שהיה להם בן אברהם, והבן הזה נפטר צעיר, ועכשיו אני מפחדת שיהיה לו מזל רע. באותו בניין, עוד פעם אברהם, אולי מה שקרה לבן הזה יקרה גם לאברהם שלנו, אז אני לא רוצה, אני מפחדת. מה עושים? מה עושים? הבעל לא מבטל, האישה לא מבטל. אמר, רב שלמה זלמן אוירבך, אל תקראו, אל תקראו אברהם. האישה מסתכלת עליו, אמרתי לך, אתה רואה? האישה אמרה, לא, לא, לא בגלל מה שאמרת, זה אין פה מזל רע, זה לא משנה, בגלל שקוראים אברהם, אברהם זה לא אותו דבר. אז למה, מה הסיבה? הוא אמר, כי עוד כמה שנים הילד אברהם הצדיק הזה ילך לשחק בחוץ, נכון? בגינה? עכשיו תרצי לקרוא לו. אז בהתחלה, עוד האמא יש לה כוח, הולכת, יוצאת, קוראת לה, מביאה את הילד, אבל אחרי זה, שהם קצת מתבגרים, כבר אין כוח לקרוא לילד, אין כוח להביא את הילד מבחוץ ממש. מה עושים? עומדים מהחלון ומה צועקים? אברהם, תעלה הביתה, נכון? זה מה שעושים. ומה יקרה? השכנה היא שהיה לה פעם, שהיה לה ילד אברהם ונפטר. מה היא תשמע? אברהם, תעלה הביתה, ומה יהיה לה בלב? היי, גם לי, היה פעם ילד אברהם, וגם אני יכלתי לעמוד בחלון ולמצוא אברהם תעלה הביתה. ואין לי את זה, זה יכאב לה. זה יפשע בה. אולי תזיל לזה דמעה אפילו, תזכר בבן שלה. בשביל זה, אל תקראו, אל תקראו אברהם. תחשבו על, על, על הדבר הזה, אל תקראו אברהם בגלל הדבר הזה. תראו כמה רגישות הייתה, הרב שלמה זלמן אוירבך, כמה רגישות הייתה. אז מה אנחנו צריכים ללמוד? מה אנחנו צריכים ללמוד עכשיו מכל ראש השנה הזה, מכל מה שדיברנו? אז דבר ראשון, צריך לזכור שיש לנו המלאכה של הקדוש ברוך הוא. מה זה יום של המלאכה לקדוש ברוך הוא? אמרנו, לא ממליכים את הקדוש ברוך הוא. לא זה מה שאנחנו מצפה מאיתנו. מה אנחנו מצפה מאיתנו? שמה? שאנחנו מה? שאנחנו נמליך אותו על המעשים שלנו. שאנחנו נמליך אותו על המעשים שלנו. על המעשים שלנו, שיראו שיש לנו מלך. איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? מה אנחנו מקבלים על עצמנו? לא צריך להמליך את לא צריך להיות עכשיו שרה עמנו או שרה שיר. לא צריך כל הדברים האלה. מה צריך? משהו קטן אחד. משהו אחד קטן להמליך את הקדוש ברוך הוא על משהו אחד קטן. למשל, אתן לכם דוגמאות. להמליך את הקדוש ברוך הוא על מי עכשיו מקבלת על עצמי? ברכת אשר יצר בכוונה. כמה פעמים זה? 8-10 פעמים ביום? ברכת אשר יצר זה חצי דקה סך הכל. כל היום זה 5 דקות. אני בזמן הזה ממליכה את הקדוש ברוך הוא. אחת מקבלת על עצמה ברכות השחר, אחת ברכת המזון, אחת רבע שעה ביום, אני לא מדבר את לשון הרע. רבע שעה ביום, לא צריך עכשיו כל היום. פעם מישהו אמר לי, הרב, אני מוכן לקבל 6-7 שעות. כל הזמן שאני יושב, אני לא מדבר לשון הרע. לא חוכמה, נכון? לא חוכמה.
רבע שעה ביום, לא לדבר לשון הרע. בזמן הזה יש לי, אני מראה לקדוש ברוך הוא, אני ממליכה אותך, לא יכולה, כל היום קשה, זה קשה. רבע שעה ביום אני ממליכה אותך. לא לדבר לשון הרע ברבע שעה. כל אחת יודעת מה, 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 מה יכולה, מה היא כן יכולה להמליך את הקדוש ברוך הוא. להמליך את הקדוש ברוך הוא, לא צריך לצאת מההרגלים האלה, לצאת מההרגלים שאנחנו רגילים שאין הקדוש ברוך הוא. פעם היה, פעם אישה אחת באה, חזרה מבית חולים עם שני לב באוזניים. לא, זה נחת לא, סיפור אחר. עם שני תחבושות באוזניים. אז השכנה שלה אומרת, מה קרה? אז היא אמרה, עד שלי הייתי באמצע לגייץ, והיה טלפון. כל נרים את הטלפון, להגיד, הלו, הרמתי את המגייץ, אמרתי, המגייץ הלו. אז היא אמרה לה, טוב, ועוד השנייה מה קרה? אומר, זה כשהזמנתי אמבולנס, זה היה באוזן השנייה. זה ההרגלים, אנחנו רגילים. לצאת מההרגלים האלה, לדעת שיש לנו, להמליך את הקדוש ברוך הוא על משהו, אפילו בהרגל הכי קטן, לא צריך לצאת בכל היום. הרגל הכי קטן, משהו הכי קטן לעשות. זה דבר אחד, המלאכה של הקדוש ברוך הוא. וצריך לזכור, הדבר השני שיש לנו יום דין, יום משפט, ולזכור שאנחנו לא מפחדים מהמשפט הזה. לא מפחדים, למה לא מפחדים? כי אנחנו יודעים שמי שיושב במשפט, מי זה? זה אבא שלנו. היום הרת עולם עם כבנים, עם כעבדים, אז שבחו, זה אבא שלנו, אבא שלנו יעשה הכי טוב. אבל בתנאי שאנחנו שני דברים נזכור. נזכור דבר אחד, לא לבייש אותו, ודבר שני, אנחנו נזכור מה לעשות, דבר שני, להיות כמה שיותר מאוחדים, כמה שיותר ביחד, כמה שיותר לעשות את זה. אני אעשה לכם עוד סיפור אחד קטן. פעם היה זה זוג שנכנסו לחובות איומים. היה להם איזה חובות של $200,000, קנו דירה, לקחו משכנתה, $200,000, בקיצור, הפסידו, החוב טפח להם, השתבחו שוק אפור, וזה הגיע להם $1,000,000 חוב. $1,000,000 חוב! בקיצור, והבנק, המנהל בנק והזוג הזה כבר נהיו חברים טובים, עוד שני וחמישי טלפונים וזה, נפגשים, אבל לא לדברים טובים. בקיצור, יום אחד, המנהל בנק מתקשר לזוג הזה, אומר להם, תשמעו, זוג יקר, אתם זכיתם בגורל. מה הגורל? עכשיו, הגיע 50 שנה לבנק. 50 שנה לבנק, והבנק החליט לעשות הגרלה לאחד מכל הקליינטים, הלקוחות של הבנק, ואנחנו נותנים לו פרס. מה הפרס? אחד מהשתיים, או מחיקה של כל החובות, או איזה מתנה, איזה גדולה, איזה מתנה גדולה, טיול גדול בחול, כל המשפחה וזה. החלטנו לעשות ככה, זה הקמפיין הפרסום שלנו. ואתם זכיתם בגורל, יש לכם $1,000,000 חוב, אתם יכולים למחוק את החוב הזה בהגרלה הזאת, באפשרות הזאת. מצוין, מה צריך לעשות בשביל זה? אבל אתם צריכים אבל לבוא, שעה, אנחנו צריכים לעשות צילומים, להראות את זה, אני יודע, פרסום, אז צריך לעשות מה? צילום, חוצות, ללכת, אני אסובב איתכם, אדבר איתכם, אתם תספרו על החוב שלכם, ואני אראה איך אני מוחק את זה. אנחנו קוראים ביום זה וזה בשעה 10:00. מצוין, בשמחה. בקיצור, הזוג הזה כל הלילה מרוב התרגשות, לא ישנו בכלל. לא ישנו, ושעה 6:00, מה עושים? אמרו, בוא נלך, לפחות נעשה איזה חגיגה, ככה הולכים לפחות להם את כל החובות. הולכים שעה 6 לאיזה פארק, מזמינים את כל המשפחה שלהם, וקנו איזה ארוחת בוקר טובה, גבינות וחביתות, והכל. ויושבים, אוכלים, שמחים, מאושרים, וכל זה, ואחרי זה קונים ארטיקים וכל זה, והשעון נהיה 10. ומה הם אומרים? רגע, עוד הכבוד, בוא נגמור את הארטיקים, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה, ובינתיים מתעכבים, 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 עד שכבר נהיה 11. ב-11 פתאום מקבלים טלפון מהמנהל בנק. מה אומר למנהל בנק? עבר השעה, זהו, אנחנו בוחרים מישהו אחר. הוא אומר, יש לכם, אני אתן לכם עכשיו זמן. יש לנו זמן, 10 ימי תשובה. מראש השנה עד יום כיפור, 10 ימים של תשובה, שאדם יכול להפוך את עצמו, להפוך את כל החיים שלו, להפוך את הכל, לשכוח מכל הצרות, לשכוח מכל היצר הרע, לשכוח מכל הבעיות, כל אחד עם הבעיות שלו, כל אחד מה שיש לו, בעיות רפואיות, בעיות חברתיות, אפשר הכל לשכוח מהכל. אז הוא עכשיו כותב אותנו לשנה חדשה, ובחור מלך, הוא כל יכול, והוא אבא שלנו, ורוצה שיהיה לנו טוב. אבל רק כשנעמוד בתנאים שלו, כשנהיה בתנאים שלו, אנחנו נצליח. אז זה עכשיו הזמן שהקדוש ברוך הוא נותן לנו אותה. 10 ימים האלה שעכשיו אנחנו נקפיד יותר, קצת יותר לכוון בתפילה, קצת יותר לכוון בברכות, קצת יותר בצניעות, קצת יותר בשמירת, כל הדברים שצריך לשמור ולעשות, להתרחק מהדברים הרעים ולעשות דברים טובים, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ואני אסיים בעוד דבר אחד, אני אומר, אולי אמרתי אותו פעם שעברה, אבל זה דבר שהוא מחזק מאוד. אנחנו אומרים בברכת המזון, הרחמן הוא משתבח בנו לדור דורים, הרחמן הוא מתבהר בנו לנצח נצחים. אומרים את זה בברכת המזון כל פעם, כל אחת אומרת את זה. מה זה הרחמן הוא משתבח בנו לדור דורים? פירוש מילולי, לא עכשיו משהו, פירוש מילולי. הרחמן הוא משתבח בנו לדור דורים, מה זאת אומרת? שזה בחור ייקח את התמונה של כל אחת ואחת שיושבת פה,
וילך לכל הדורות הכל, ילך לשרה ממנו ולרחל ממנו, ויראה להם, ויגיד לאמהות הקדושות, אתם רואים את הבת הזאת? אני משתבח בה, אני גאה בה. מעריך אותה. משתבח בנו לדור דורים. ופה השאלה נשאלת, מה הקדוש ברוך הוא משתבח בנו? מה הוא צריך אותנו? יש לו את כל האמהות, יש לו את דוד המלך, מה הוא צריך אותנו? יש לו את כל הצדיקים שהיו בכל הדורות, אנחנו יכולים להשתבח בנו? וכמה דברים באמת יש לנו להשתבח? אנחנו מתביישים במה שאנחנו עושים, איך, מה יש להשתבח בנו? אתם יודעים מה התשובה? כל בת שמתגברת על משהו הכי קטן, על הניסיון הכי קטן, לא משנה מה, מקבלת על עצמה את האשר יצר הזה בכוונה. מקבלת על עצמה לא להסתובב במקום שהיא הייתה רגילה להסתובב והוא לא מתאים, היא לא מסתובבת. לא לראות דברים שהיא הייתה רגילה לראות והיא לא... ההתגברות הקטנה הזאת בשביל הקדוש ברוך הוא זה שווה מיליונים. בדורות של פעם זה באמת, זה לא היה נחשב. אבל היום, בדורות של היום, כל התקדמות קטנה, כל קבלה קטנה, כל משהו קטן, כל המלאכה שאנחנו הולכים לקדוש ברוך הוא על משהו אחד קטן, על רבע שעה לא לדבר לשון הרע. כל הדבר הזה, כשברוך הוא לוקח את זה, ואומר, מסתובב בכל, לכל המלאכים, לכל הדורות הקודמים, ואומר, כן, אני משתבח, הנה, זה משהו שהבת הזאת התגברה, זה משהו שהבת הזאת הצליחה, מה, הצליחה להמליך אותי על הדבר הזה. אז בחור יושב ומשתבח ומתגאה בה לדור דורים לנצח נצחים. אז כמה חשוב שכל אחת תקבל איזה משהו קטן, באמת, משהו קטן שיורר אותה, שבאמת להגיע לראש השנה מוכנים, והשם יעזור שנזכה להיכתב כולם לחיים טובים וארוכים. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכילו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. תעביר לו. קהילה ספרדית גדולה. כן.